והסצנה הזאת היא יותר אני, כי אני הייתי העמומה, הילדה העמומה. אני הייתי רוצה שהסצנה הזאת תהיה חזקה ומרשימה. עמוקה רגשית כמו שהייתה. כן. מונאמור. אני אוהבת אותך. ז'תם. מבינה את המילים. בטח מבינה. תראי, יש רטוב על המדרכה. אנחנו נרטיב את התחנה. את יודעת, זה דבר גדול מה שאמרת. יפה מאוד. יפה מאוד. נעשה רטוב. ועשן? נעשה עשן. בטח שיצא עשן. נעשה רטוב, נעשה עשן. כן. מי רושם את זה? את או אני? את. והעשן שעובר על פניו של אדם, זה מקסים, זה מקסים. זה כמו נסתר ונגלה, נסתר ונגלה. Also, hast ein gewisses Vorrecht. בחירתה של סופי. Ich kann nicht wählen. Ich kann nicht wählen. Halt's Maul. Ich kann nicht wählen. Komm, ich schick sie beide weg. Ich schick beide Kinder weg. Nein. Ja doch, du musst Zwingen Sie wählen. mich nicht zu wählen. Komm, Ich kann nicht wählen. Und ich schick sie beide darüber. בסוף היא אומרת להם, קחו את התינוקת שלי? כן. כן, משהו כזה אני זוכרת. צעקות שכאלה אני זוכרת. אני זוכרת טוב מאוד.